בשלטון אחראים לעשות! פירומנים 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 בשלטון אחראים לעשות! אלימות מתחילה במשרדות הממשלה! אלימות מתחילה במשרדות הממשלה! תניפי את הדגל בכל שירות שיש. הדגל גורם לטריגר שכמעט גרם לתאונת דרכים למשתמשי הדרך. בואי גיוונתי. בואו, תצלמו לשם, CNA. בואי רגע, גברתי היקרה. אני יכולה, אבל אמרת שתסיים לדבר ואז אני אוכל לשאול שאלה. אני יכולה לשאול שאלה. ביחד, בלי אהוב ופחד. עמדון, ביחד, בלי אהוב ופחד.